אהלן חברים, מה המצב? מה נשמע? יום ארוך, אני פה אחרי הקלטות, עוד מעט בעלאות. אבל לא על זה רציתי לדבר, רציתי לשאול אתכם שאלה. איך אתה יודע אם מגדת עתידות היא מקצוענית? נתחיל בסיפור מכיוון אחר. איך אתה יודע שנהג הוא מקצוען? אתה עושה דבר כזה. אתה בודק אותו על איזה רכב פושטי, על איזה סוברו פשע אתה בודק אותו. אם הוא יודע לנסוע על הסוברו פשע הזאת כמו שצריך, ולעשות את כל הפעלולים והתעלולים, סימן שהבחור מקצוען. כלומר, אם אתה שם אותו בפרארי, הוא טס לך. יפה. אותו דבר עם מגדת עתידות. איך אתה יודע אם מגדת עתידות היא מקצוענית או לא? אתה בודק אותה על נס קפה. אתה מביא לה איזה נס קפה כזה פשוט, אתה בודק איך התשובות, איך העניינים. אם היא טובה בנס קפה, אז היא חבל על הזמן בקפה שחור. כלומר, היא מקצוענית. עכשיו, מה אני מנסה להגיד בכל הסיפור הזה? שקפה שחור זה הפרארי של הקפה.